אז ניקח שאיפה עמוקה, נשיפה ארוכה, ונשהה לרגע עם מה שיש. אפשר לעצום עיניים או להשאיר אותן פקוחות. אין צורך להיות משהו או במצב מסוים, אלא רק להתחבר אל מה שעכשיו מתרחש בגוף הזה, ברגע הזה. וכשאני עוצר לרגע ומסכים להתקרב, אפשר לזהות נוף פנימי שהוא מאוד רחב. הקצב של הנשימה, הטונוס של הגוף, התחושה בכפות הרגליים, הצלילים, וגם הצלילים שבפנים. זו הזמנה לרגע פשוט לשבת עם, להיות עם. מה עכשיו חי בגוף הזה, בלב הזה. אין משהו נכון או לא נכון ברגע הזה. אלא עצם ההסכמה להתקרב. עצם ההסכמה להיות עם. אז אני אתחיל לשיר כמה מנטרות שמוקדשות למורה. ולאו דווקא מדובר על מורה ספציפי, אלא הזמנה להנכיח את העובדה שכולנו תלמידים, ומכל סיטואציה יש בה לימוד. Mandalakaram Yaptam Yena Characharam Tatpadam Darshitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Gurur Brahma Gurur Vishnu Gurudeva Maheshwara Guru Sakshat Param Brahma הובל אותנו מחושך לאור. אסתו מאסד גמיה תמסו מג'וטיר גמיה מריטיור מאמריתם גמיה אוויר אוויר מאי. תפילה לשלום כל הברואים. מי ייתן וכולם יהיו חופשיים מסבל וקושי. סרבי בבנטו סוכינם סרב סנטו נירמיה סרב בדרני פשינטו מה קסצ'יט דוק בהג בהווה.
ניקח ידיים בנמסטה מודרה, כף אל כף אל מול הלב. נתחיל לשפשף את שתי הידיים זו בזו, תשומת לב בין כפות הידיים, שפשוף שמביא חום אל כפות הידיים שמאיר את מרכזי החישה. עוד קצת משפשפים ועוד קצת תשומת לב בתחושה הזאת שנוצרת בין כפות הידיים. אפשר לקחת נשימה ולרכך את העורף, לרכך את השכמות, לרכך את השדרה. עוד קצת תשומת לב ועוד קצת שפשוף, אולי קצת מהיר יותר. ממש להביא לשפשוף חזק ועמוק שאפשר לחוש את החום, את האנרגיה שנוצרת בין כפות הידיים. מרכזי העצבים מתעוררים. קחו נשימה ונשמו אל תוך הידיים. עוד קצת תשומת לב ונניח את הידיים על הפנים והעיניים. ממש נעטוף לעצמנו את הפנים ונרשה לעצמנו לרכך את העורף כך שהידיים שלנו עוטפות את הפנים, ונבדוק אם זה אפשרי לרכך מעט את גלגלי העיניים, את המצח, אולי את הלסת. קח נשימה טובה, נשיפה טובה, וכמו ניקח את הרכות של הידיים אל תוך הגוף שלנו, נוריד אותה קצת עמוק יותר אל תוך הנשימה. לאט לאט נאפשר לידיים כמו ללטף לנו את הפנים ללמטה ולשחרר אותנו. נעשה כמה שטיפות פנים כאלה, ניקח ידיים ונשטוף את הפנים למטה. עוד אחד כזה, שטיפת פנים. אוקיי, מעולה. בפעם הבאה שטיפת פנים ופתיחה של כל אברי הפנים, עם חיוך כזה ועיניים שיוצאות. שטיפת פנים וכזה, פתיחה של הפנים. מעולה. עוד אחד כזה. אפשר גם להוציא לשון, כולנו יודעים כמה זה טוב. מעולה. שפשף את האוזניים, נמולל אותם כמו שממוללים עלה כדי להוציא ממנו את המיץ. אנחנו רוצים להביא דם לאוזניים, אוזניים איבר של איזון. זו תשומת לב וממש מגע נוכח באוזניים, ממוללים, מביאים עוד קצת דם, עוד קצת תחושתיות לשם, קצת משקשקים את האוזניים, נותנים לרווח שבין האוזניים והקרקפת להתמלא בדם, קצת משיכה טובה כזאת, הרבה עדינות. אוריי, טוב מאוד. אחד אחרון, ניקח את הידיים למעלה ונמתח את כל הגוף, אצבעות הידיים נמתחות, המרפקים נמתחים, הידיים נדבקות לאוזניים, כל הגוף נמתח למעלה, ממש גם הפנים נהיות חמוצות לרגע אחד, גם הבטן, גם החזה, ונשחרר למטה את הידיים. רגע של להנכיח מה קורה עכשיו בגוף. ועכשיו מה קורה לקצב של הנשימה, מה קורה לאיכות של תשומת הלב שלי. רק שם לב, לאו דווקא צריך לקרות משהו מיוחד. נעשה את זה פעם נוספת, את הרמת הידיים הזאת. הפעם מכל הלב. ניקח שאיפה עמוקה. נרים את הידיים וממש נביא קיבוץ אל כל, זעקה אפשר להגיד, אל כל שריר בגוף שלנו. האצבעות של הידיים, המרפקים זועקים, הכתפיים זועקים, הפרצוף נהיה חמוץ, הלסת ננעלת, החזה מתכווץ, הבטן מתכווצת, אפילו אפשר את שרירי העכוז והרגליים, הכל מתכווץ לכמה שניות, ממש מקסימום קיבוץ. ואז אקסהל, משחררים למטה, לוקחים נשימה טובה ונשיפה טובה. ושוב, רק שמים לב. מה עכשיו קורה? מה נולד? מה הפרי של התרגיל הזה? שאיפה טובה וארוכה אל הבטן. נשיפה טובה וארוכה, ועם תחושה שאנחנו משילים אל הרצפה איזשהו משקל עודף. זה כמעט הנחה, הוצאת האוויר הזה. עוד אחד כזה, שאיפה עמוקה. נשיפה
מה שיש, נאנחים איתו. ובעדינות נחזור בחזרה לכאן. אז ברוכים וברוכות הבאות לזום המשותף שלנו. אני אבקש, אני לא מורגל מאוד בזומים שכאלה, במיוחד עם אנשים שאני לא מכיר, אז אם אפשר לפתוח את המצלמה אפילו לכמה שניות רק כדי שאני אוכל לראות את כולכם. שלום לכולם. ברוכה הבאה, ליסה, אופיר, אייל. ברוך הבא מי שבאוטו. שלום זיו. תודה, שלום שי. שלום. אהלן. אז תודה למי שפתח מצלמה ונתן לי לרגע לראות. אז אם אתם רוצים אתם יכולים גם להשאיר אותה פה פתוחה או סגורה לבחירתכם. אז כן, אנחנו בתקופה לא פשוטה, ואני חושב כן, אין בן אדם שאני מכיר שלא ננגע או אפילו זועזע מכל מה שקורה סביבנו. כן, אני לא חושב שאי פעם חווינו משהו שכזה, וכולי מלא בחמלה והזדהות. אם יש כאן גם אנשים בקהל שממש חווים את הדבר הזה מיד ראשונה, ומכירים אנשים או שחוו מהמאורעות האלה בצורה ישירה. זה חיבוק עמוק לכולנו. ומי ייתן והשיעור הזה באיזשהו אופן ייטיב ויקה, ישלח אדוות של טוב לכל מי שזקוק, לכל מי שמשווע להקלה. שי, אתה מקליט? סליחה? אני מקליט, תודה אסתר. מעולה, תודה. אז הרבה נאמר על המצב, ואפשר לראות הרבה זומים ואנשים שמנתחים, וחשבתי שאת הזום הזה דווקא ליצור בצורה הכי פרקטית ואדמתית שיש. הרבה מאיתנו מורים ליוגה, מי שנרשם כאן, או כאלה שמתרגלים לעומק, ובאים במגע עם אנשים, בין אם חזרנו ללמד שיעורים, או בין אם אנחנו פשוט מתרגלים עם עצמנו. איזה כלים כדאי להביא לתרגול? מה כדאי לטפח בתרגול היוגה שלי? ומה אולי שווה לשמות? איזה כלים אני יכול לקחת אל הקבוצה שלי או אל התרגול שלי, ושבאמת יכולים להיות יעילים. ואנחנו גם נדבר, בעצם כל הכלים של היוגה נגזרים מתוך הגישה של היוגה, כן, מתוך ראיית תפיסת המציאות אולי שהיוגים פיתחו. כך שלפני שנדבר על תרגילים גם ננסה להבין את הניתוח, אפשר להגיד, היוגי של מה שקורה בזמנים של אי ידיעה, לחץ, חרדה, סטרס, מה קורה שם? ואיך אנחנו יכולים להביא מצד אחד הקלה, ומצד שני אולי את הדבר הכי חשוב שהיוגה באה לתת לנו. אם אנחנו בקיאים קצת שמענו על תורת היוגה ומה שהיא מכילה בפנים, אני חושב שהכלי העוצמתי ביותר שהיוגה רוצה לתת לנו זה את היכולת להבחין, יכולת ההבחנה. זה נמצא בכל היוגה סוטרה, שוב ושוב חוזרים על זה, וזה נמצא בבגבד גיטה ובכל הטקסטים העתיקים. כי ברגע שיש לנו את היכולת להבחין, ברגע שהמרכז המבחין שלנו חזר אלינו, נוצר חופש. ובעיקר חופש, כשמדברים על חופש, אז אני חושב על בחירה. בחופש יש בעצם, כל האפשרויות פתוחות. ובאמת כשאנחנו נמצאים במצב של חרדה או לחץ או סטרס גבוה,
הרבה פעמים דברים נבחרים בשבילי. זאת אומרת שזה מצב שהוא לא באמת יש בו חופש. כך שאם יש משהו שאנחנו רוצים לטפח בתמונה הגדולה, זה לעזור לי או לאנשים שסביבי לפתח יכולת של הבחנה. ואנחנו נראה איך היוגה בעזרת כל התרגילים שלה עוזרת לטפח את ההבחנה הזאת ובעצם להחזיר לי או לסובבים שלי את הבחירה בפעולות שלהם. לאו דווקא נצליח להגיע למצב של מין איזה מצב דמייני של 100% רגיעה מושלמת או לא יודע מה אנחנו מפנטזים שיהיה. אבל בטוח שנוכל לנהל את המצב הפנימי שלנו ואת הבחירות הפנימיות שלנו בצורה שהיא יעילה יותר. וזה כבר המון. אז זו הכוונה. זו הכוונה לזמן הזה של כאן ביחד. ומזמין אותנו להגיע, אני לא יודע, יש בטח כל כך הרבה זרמים שאנשים מתרגלים. אז להגיע ככה פתוחים, אני אציג את הדעה של, אולי את הזווית של פארם יוגה, ומשם נזרום. אז יכול להיות שאני אתקל באיזשהו ידע שהוא דווקא סותר את מה שאני מכיר, או אפילו ההפך. אז מזמין אותנו להיות פתוחים, ומה שמתאים לנו take it, ומה שלא drop it. רגע עליי. שמי שי. אני תלמיד ליוגה כבר משהו כמו 20 שנה. ורצה הגורל להתמזל מזלי, ובמהלך אחד מהמסעות שלי בהודו, אולי בזכות הכמיהה שהייתה לי, פגשתי מורה שאימץ אותי לחיקו, מורה מהאסכולה הישנה, ובעצם את כל השנות ה-20 שלי גדלתי באשרם צמוד למורה בשיטה העתיקה, לא קבוצות ענקיות של תרגול, אלא אחד על אחד, רגע אחרי רגע בחיים של אשרם. וזכיתי להחזיק קצת מהמסורת הזאת, בהכרה הזאת, וגם לשתף בחזרה. אז זה קצת עליי. אז תודה שאתם כאן איתי. נתחיל. אוקיי. אז אחרי כל חלק אני אעצור לשאלות, ואז ככה אפשר יהיה לנהל את זה. אתם גם יכולים לרשום בצ'אט, אני אפתח לי אותו, ואם משהו כזה עולה מהדברים שאני אומר. יופי. אז יצא לי לנהל כמה שיעורים לאחרונה, ככה במצב לקהל הפתוח, ואני מגלה שאנשים מגיעים בכל מיני מצבים שהם לאו דווקא צפויים, לאו דווקא אני מכיר אותם. החל ממוסכות דעת מאוד גבוהה, אם יצא לכם לעבוד עם אנשים או לפגוש אנשים שממש חוו מיד ראשונה את המאורעות שאנחנו שומעים עליהם, אז ממש כל רגע של שקט יכול להיות טריגר, כל מילה יכולה להפוך גם לטריגר, רעש מבחוץ, והמצב מאוד מאוד אג'י. גם אנשים שלא חוו מיד ראשונה, אני מרגיש שנשמטה הקרקע מתחת לרגליים של הרבה מאיתנו. כן, אנחנו מדברים על זה המון, גם האמון או האמונה, תחושת הביטחון הבסיסית של מה שקורה סביבנו, של היכולת שלי להגן על עצמי. ואני חושב שאחד מהדברים המאפיינים את הזמן הזה, ספציפית עכשיו, זה שאנחנו עדיין בתוך אירוע. הוא עוד לא נגמר. תחושת הביטחון לא באמת חזרה. הרבה פעמים כשמדברים על טיפול בחרדה ובטראומה, אז הרבה פעמים מביאים איזשהו בדק מציאות. כלומר, שים לב שעכשיו נגמר, שים לב שעכשיו הכל בטוח. וזה לאו דווקא התחושה שיש לכולנו. בכל רגע אנחנו יכולים לפתוח את החדשות
לשמוע על עוד משהו שמעלה חוסר ביטחון או חשש או עצב מאוד עמוק. כך שכל הזמן אנחנו נמצאים בתוך מצב שהוא מתמשך, מה שמקשה עוד יותר על היכולת לבסט. אז חשבתי לנתח מבחינה יוגית מה קורה לנו במצבים כאלה, מה קורה בזמנים כאלה. נתחיל מלנתח את המצב פשוט בצורה מערבית, איך שקוראים לו. מצב של לחץ, שיכול להתפתח לחרדה או לתחושת חוסר ביטחון עמוקה. זה מצב שהוא, זוהי תגובה בריאה של המערכת, כן, ככה לרוב מגדירים את זה, למצבים שהם תובעניים או מסכני חיים. המצב של לחץ, כמו הרבה רגשות, למרות שהוא לא בדיוק רגש, פועל בצורה אוטונומית. הוא פשוט קופץ, כן? אנחנו לא צריכים לחשוב. למעשה הוא עוקף חשיבה, וטוב שכך. כן, אנחנו רואים סכנה, לא יודע מה, נמר, נותנים את הדוגמה הזאת. אני רואה נמר, ואני לא צריך לחשוב פעמיים, כן? האמיגדלה שלי, אותו מרכז במוח, שנמצא כדי לעורר את תגובת הלחץ הזאת, הוא פשוט באופן אוטומטי מזהה את הסכנה מתוך הידע שנצבר במערכת מראש, ומציף סדרה של תהליכים פנימיים שנועדה להביא אותי למצב של התמודדות עם הסיטואציה. אחד, אנדרנלין שנשטף לדם, קורטיזול שנשטף לדם, כל מיני הורמונים שמתעוררים, ומפעילים את מערכת העצבים. בהפעלה הזאת של מערכת העצבים כל מיני פקודות מאוד מעניינות קורות במערכת. דופק הלב מן הסתם עולה, העיניים יוצאות לבחוץ כדי לראות יותר פריפריאלי, העיכול פוסק, תהליכים שמתרחשים במרכז עוברים לפריפריה, כן? לידיים, לרגליים, תהליכים, כאילו, כלומר אנרגיה שבדרך כלל מופנית אל המרכז, לעיכול, לתהליכים פנים גופניים, יוצאת החוצה אל הגפיים כדי לאפשר לי שוב להתמודד עם הסיטואציה בצורה הטובה ביותר. מעניין לציין שבלחץ יש לו שתי שלוחות. יש לחץ גם של שמחה, נגיד רגע לפני יש איזה אירוע גדול, חתונה או whatever, והוא לא שונה מבחינת מערכת העצבים, אלא הוא שונה יותר בצורה הכרתית. אז יש לנו לחץ שהוא גם יכול להיות מתוך שמחה, ויש לנו לחץ שיכול להיות גם מתוך מצבים מאיימים. עכשיו, זה הכל נהדר, זו תגובה מדהימה, תגובת הלחץ, כי היא נועדה לעורר אותנו ולתת לנו to cope up, להתמודד עם הסיטואציה. מה שאנחנו נמצאים בו, אוקיי, רגע, רצו להגיד, יש לנו מערכת נוספת, בטח שמעתם עליה אם למדתם קצת יוגה, הצד השני של מערכת העצבים, מערכת הרגיעה. המערכת שנועדה לקחת את כל התהליך השטיפה האנרגטית הזאת שהתרחשה, והמטרה שלה זה להרגיע, להחזיר את המצב המאוזן, את המצב, אפשר להגיד, הנורמל, ולהחזיר את אותם תהליכים, להחזיר את העיכול, להרגיע את הלב, להרגיע את הנשימה, ולהחזיר אותנו למצב שאנחנו יכולים לחזור לחיים שלנו. ופה נכנס העניין של לחץ כרוני. יש מצבים שבהם אנחנו נמצאים במצב תובעני שהוא פשוט לא פוסק. אפשר לראות את זה דוגמה כשקרוב משפחה נהיה חולה במחלה שהיא ארוכת טווח, דוגמה סרטן או כל מחלה אחרת שהיא כזאת מייצרת המון שינוי במערכת. והרבה פעמים המטפלים עצמם נמצאים במצב של לחץ מתמיד, ואפילו שהם לאו דווקא שמים לב ללחץ הזה, כי הם נמצאים במצב של טיפול,
הרבה פעמים אחרי או שהמחלה הלכה או שהאדם נפטר, אז קורה משהו שפתאום מתרחש במערכת כיוון שלא הקשיבו לה כל כך הרבה זמן. אנחנו רואים תופעות של לחץ, החל מהם אסתמה, התקפי לב, סוכרת, you name it, אין ספור בעיות כרוניות שאנחנו מכירים, שהתולדה שלהם היא פעמים רבות לחץ מתמשך. עכשיו, את תגובת הלחץ הזאת ראוי לציין, מצבים חיצוניים יכולים להפעיל, כמו לדוגמה נמר, וגם מצבים פנימיים, כמו זיכרונות או דמיונות. המערכת העצבים שלנו, סלש כל מערכת הלחץ הזאת, היא לא באמת מבחינה בין גירוי פנימי לגירוי חיצוני. זו הסיבה למה הסרטים עובדים. כן, אנחנו הרבה פעמים יודעים שאנחנו צופים במסך ושאין שום דבר באמת מסוכן מולנו. בכל זאת. אז לפעמים אנחנו גם רואים סרטים בפנים. וכן, והסרטים האלה מעלים את כל השרשרת תגובתיות הזאת. אז כשלעצמה אין עניין עם מערכת העצבים הזאת. היא תגובה בריאה שחשובה שתהיה לכולנו. ולמעשה אפשר להגיד, כן, אם עולה בנו לחץ, אם עולות בנו כל מיני תגובות, זה רק מראה שהמערכת שלנו פועלת כראוי ושהחיים חשובים לנו. שזה דבר חיובי כשלעצמו. העניין הוא במעברים. כן? מה קורה כשחלפה הסכנה? או במקרה הזה, מה קורה כשאני לא נמצא במצב שבו הסכנה היא מיידית ומוחשית, כן? ברגע זה אני יושב כאן בחדר, אמנם העתיד לא ידוע, אבל ברגע זה באמת אין סכנה מיידית, אבל בהחלט המצב חי. ואיך אנחנו מייצרים, לרובנו קשה לייצר את המעבר הזה בין מצב של רגיעה, מצב של לחץ, עוררות, למצב של רגיעה. ואני חושב שבחיים, אפילו בחיים הרגילים, כן, בלי מצב מיוחד, זה לא מצב שכל כך קל לבסט, כן, אנחנו רגילים לעשות ולעשות ולעשות ולעשות, ואז פתאום עוצרים וכבר לא יודעים איך לעצור מרוב שאנחנו עושים ועושים ועושים. אני תמיד, יש את החוויה הזאת שכשאני הולך ברחוב ואני חוצה את הכביש ופתאום אני נתקע על אי תנועה ויש רמזור אדום ואני ממשיך להסתובב על האי תנועה כי אני פשוט לא מסוגל לעצור ברמזור האדום. אז ככה רובנו מתנהלים ככה, כן, בתרבות המערבית. קשה לעצור. אז על אחת כמה וכמה, כשיש מצב כמו זה, שאי הידיעה מרחף באוויר, המון קושי על מה שקורה ותסכול וחוסר אונים, על אחת כמה וכמה יהיה לנו קשה לעצור. אז ההכרה שלנו באופן טבעי מייצרת אין ספור תרחישים ואין ספור סינריוז כדי להתמודד עם הסיטואציה, כדי לייצר לעצמה איזשהו ביטחון. ואני חושב שזה משהו שבאיזשהו אופן עם כל אדם שאני מדבר בתקופה הזאת חולק את התחושה הזאת. מזהים אותה אצל עצמכם? אני מדבר על משהו שהוא רלוונטי? אפשר אפילו להגיב בצ'אט הזה. שאני ארגיש שיש אנשים שם בצד השני. אתם יודעים מה? אפשר אפילו לחשוב לרגע איך זה מתבטא אצלך או אצלך.
כזה לרגע אפילו אם אנחנו לא משתפים ביחד, רגע של כנות, איך המצב הזה, מה הוא עושה אצלך או אצלך? איך זה מתבטא? לדוגמה, אני יכול להעיד שאני מתעדכן בחדשות לפחות פעם בשעה. רק בודק שהעולם לא יתמוטט. אני גם יכול להעיד שקשה לי, השינה שלי הפכה להיות קלה יותר. כאילו משהו דרוך בי הרבה יותר בלילה. רעשים קטנים מהירים אותי. קשה לי להוריד את הנשימה לבטן התחתונה. ממש משהו שלרוב קורה לי באופן טבעי, בזכות אימון שאני מניח קורה באופן עקבי. פתאום זה קשה יותר. אני מוצא את עצמי, את הנשימה נמצאת הרבה יותר כאן למעלה. אז מזמין אתכם רגע לשים לב איזה תופעות שמעידות על מה שאמרנו מופיעות אצלכם בגוף. וגם אם אפשר לשים לב, או אפילו לשאול, רגע באופן מודע, מה אני חושב על עצמי כשאני חווה את התופעות האלה? מה קורה לי בפנים כשאני לחוץ, או חרד, או מודאג מאוד? האם אני אוהב את זה? האם אני חושב משהו על עצמי? או יותר נכון לשאול, מה אני חושב על עצמי כשאני במצב של לחץ, חרדה, כשמתבטאת במערכת הזאת לחץ, חרדה, וכל מה שדיברנו עליו. מה קורה לי בפנים? אז כן. חשוב לשים לב לזה כי מעניין לשאול לרגע את עצמנו בכלל מה אנחנו יודעים על מצבים של חרדה ולחץ? כן? האם זה דבר טוב להיות לחוץ או חרד? ואני חושב שהתשובות יכולות להיות שונות ומשונות. אני לאו דווקא מחפש תשובה אחת. יש אנשים שיחשבו שדווקא לחץ זה דבר טוב, ויש אנשים שיחשבו שלחץ זה דבר מזיק. ומעניין רק לחקור לרגע רק מה היחס שלנו שם. מה קורה לי בפנים כשאני חווה את המצבים האלה? האם אני מנסה להעביר אותם באיזשהו אופן? ואם כן, איך? רק מהי התגובה הפנימית? מה אני רוצה שיקרה? אוקיי. אז אחרי שקצת הסתכלנו על מה קורה אצלנו וגם על מה התהליכים, אפשר להגיד, גופניים, שהרפואה המערבית יודעת לשים. לא ציינו גם מנגנון חשוב שקוראים לו fight or flight, או freeze ו-faint, שהן תגובות הרבה פעמים למצבים התובעניים האלה, הרצון לצאת להילחם, או הרצון דווקא לברוח ולא להיות כאן. הם הרבה פעמים תגובות שהמערכת, הצעות, אפשר להגיד שהמערכת שלי מציעה לי איך להתמודד עם הסיטואציה. מצד אחר, כפייה, קיפאון, חוסר יכולת לתפקד, או פיינט, שאפשר לקרוא לזה התעלפות, אבל אפשר לקרוא לזה פשוט ניתוק. יש לי תלמידים שבאים ואומרים לי שאני פשוט לא מרגיש כלום. לא בקטע שאני חושב שזה טוב, אלא פשוט לא מרגיש. וזה גם איזשהו סוג של דרך של המערכת להתמודד. אז כן, לשיעור שלנו יכולים להגיע אנשים בכל כך הרבה מצבים, ועם מנעד אדיר של תגובות ומחשבות על מה שקורה. אוקיי. אז קצת ניתוח יוגי, איזה שהם שאלות או... אנשים כתבו. נכון. התנדבויות לדוגמה זה תגובה של פייט. כן, אנשים מנסים, הם גם תגובה של לב, כן, חשוב לציין את זה כאן, וזה באמת משהו יפה שרואים בעם שלנו, שבאמת יש כל כך הרבה לב גם שיוצא עכשיו. כן?
חשוב לציין את זה. ונכון, יש אנשים שפשוט לא יכולים גם לשבת בשקט והם ילכו והתנדבו בכל דבר, וזה ביטוי של פייט. ויש אנשים שדווקא ירצו לברוח, החל מלברוח לכל מיני גירויים כמו טלפונים וסרטים ועד לברוח לחו"ל. אבל ממש תחושה של לברוח. אז הם כל ביטויים באמת של אותו תגובות לחץ. תחושה של ייאוש ברגע של היזכרות בפרטים. בוודאי. אני חושב וואו. כן, אין דבר יותר מעציב ויותר כואב מלשמוע על כל כך הרבה רוע. פשוט רוע שמתגלה מולנו. כן. הרבה אנשים גם מעידים על זה שאחד מהגורמים ללחץ כאן זה שיש תחושה שרוע פשוט משתלט על העולם, שזה פשוט צו השעה. זה בהחלט מלחיץ לחשוב על זה. אז כן, משהו במה שאנחנו עושים כאן עד עכשיו הוא חשוב גם כדי שנבין, אבל גם מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו עושים משהו חשוב. אנחנו נותנים לגיטימציה למה שמתחולל במערכת שלי, בגופנית, נפשית הזאת, נותנים לה לגיטימציה להיות. כן, כי אחת אני חושב, מהגורמים הנוספים לסבל בסיטואציה כזאת שאנחנו מנסים שהוא לא יהיה. מנסים לא להיות לחוצים. מנסים להירגע. וההתנגדות הזאת, אותה מלחמה פנימית שיכולה להיות מול הדבר, רק תלבה אותו. ולא רק שתלבה אותו, אלא רק תייצר עוד סבל. כי זה לא באמת אפשרי, נכון? הדבר הכי גרוע שיכולים להגיד לי כשאני כועס זה, שי, תירגע! לא רוצה להירגע. אז עצם היצירת לגיטימציה, להיות כפי שאני, מאפשר למערכת להשלים את התהליכים שהיא עוברת, כן? ואולי להמשיך הלאה. עצם גם הלגיטימציה, כשאני נותן את הרגש הזה, כבר מייצר הבחנה. איך זה תורם לתהליך ההבחנה? זה נותן לי מרווח מסוים מהסיטואציה. כשאני אומר, עכשיו אני לחוץ, הנשימה שלי נעתקת, אני מדמיין דמיונות כאלה ואחרים, אני חווה עצב מהסוג הזה. עצם זה שאני אומר את זה ונותן לזה 100% לגיטימציה, אומר שיש איזשהו מרחב ביני לבין הדבר, איזושהי הבחנה. כן, דיברנו על זה שהגול של היוגה זה לייצר לנו איזושהי הבחנה. כי זה כבר לא 100% ממה שאני. כן? ברגע שנוצרה ההפרדה הזאת זה כבר לא 100%. זה משהו שקורה בי, בתוכי, איתי. וגם אני חושב שזה מטפח חמלה. כן, פשוט חמלה. אנחנו, כן, בסיטואציה שבאמת חוסר שליטה ועיבוד קרקע זה אחד מהמאפיינים שלה. ואני לא חושב ששיפוטיות כאן תהיה בדיוק הדבר שמוביל. אז אני חושב שיצירה של מרחב שבו יש לגיטימציה לחוות מה שאנחנו חווים, זה לאו דווקא אומר שהדעה שלנו נכונה או מיטיבה, אבל זה אומר שיש לגיטימציה לרגש. ואם יש דבר שכשאני מכניס את עצמי למרחב המדיטטיבי שלי או את הכיתה שלי אליו, זה מרחב שבו מותר להרגיש הכל. ובימים האלה אני הרבה פעמים מתחיל שיעור יוגה בואו ניקח נשימה ונשחרר. ובימים האלה שיניתי את זה. זה בואו ניקח נשימה ונהיה לרגע עם מה שיש. כאילו, זה טרמינולוגיה קטנה שמעידה על גישה. אז איזושהי שאלה על זה? איזושהי שאלה על זה? אם משהו עולה אתם מוזמנים לרשום בצ'אט.
אז קצת על הגישה היוגית. כבר אני מדבר 40 דקות. קצת על הגישה היוגית. הגישה היוגית לא משתמשת כל כך במונחים של לחץ וחרדה, למרות שזה כן נמצא שם, תכף נראה ביוגה סוטרה איפה זה נמצא. הגישה היוגית דווקא מתייחסת לכל סיטואציה, היא מנסה לנתח אותה בכלים שלה. והכלים של היוגה זה לא לדבר על הורמונים ומערכות עצבים, אלא לדבר על אלמנטים ודושות וגונות ונאדים וכדומה. אז חשבתי לרגע לדבר את השפה הזאת של הטה יוגה, כי ברגע שאנחנו מבינים מה קורה מבחינה איך נגיד זה, תיאורטית, אפשר להגיד של היוגה, איך היא מנתחת את התיאורטית, אפשר להבין בקלות איזה תרגילים שווה לשים. אז אני רגע עושה share screen. אוקיי. אתם יכולים לראות את זה, אני מקווה. אז רשומים כאן, מי שמכיר את זה, הדושות, קפה, פיתה ווואטה. מי שבקצרה על הדבר הזה, הדושות הם בעצם תקציר של 5 אלמנטים, חלל, אוויר, אש, מים ואדמה. כשהם מאוגדים ב3, חלל ואוויר עם וואטה, פיתה זה אש עם קצת מים, וקפה זה מים עם אדמה. יש הרבה סיבות למה זה מאוגד ככה, אבל לא ניכנס להם כרגע. כל אדם נולד עם איזשהו וואטה שהיא יותר דומיננטית מאחרים, וזה מה שמייצר את האופי ואת השינוי בינינו. אנשי קפה הם יותר לאים, איטיים, ועם זאת מאוד חמימים בדרך כלל ואוהבים. פיתה, אנשים יותר של עשייה, אנשים של אש ואנרגיה, אנשים בדרך כלל גם קצת יותר חמומי מוח, ווואטה, האווריריים, אנשים בדרך כלל שכלילות מאפיינת אותם, תנועתיות. מהצד השני, מהירות, כן, האוויר הוא דבר שזז מהר, ונוקשות, כי אוויר זה דבר שמייבש. אז ככה בקצרה, מעניין אם זה זיהיתם משהו מהאופי שלכם בתוך זה. אז זה נקרא פרקריטי שלנו, האופי המולד. ויוגה והאיורבדה מספרות לנו שיש גם ויקריטי, ההפרעה, מה שיצא מאיזון. וכשאנחנו מסתכלים לרגע על הטבלה הזאת של וואטה, פיתה וקפה, אני חושב ממה שאמרתי, אפשר לשים לב שוואטה זה אלמנט שהוא מאוד דומיננטי בלחץ וחרדה. כן, יש איזושהי רוח שהיא משתנה והיא לאו דווקא קבועה. כן, מין רגע משב רוח חזק ורגע הכל משתולל, ואם מדברים על אש גם, אז כשרוח ואש באים ביחד, מין איזה שריפת קוצים נוצרת, שריפה משתוללת. קשה מאוד לעצור את הרוח, ממש כמו שקשה לעצור את המחשבות, כן? כשאדם נמצא במצב של חרדה, לא קל לו לעצור. אמרנו את זה בהתחלה, כי הרוח משתוללת. קשה לעצור את המחשבות, מחשבה רודפת מחשבה, כן, ממש תחושה של רוח. גם נוקשות זה משהו שאנחנו יכולים לראות בזמן של חרדה, כן, יש איזה מין החזקה, רצון להחזיק. שזו גם, נוקשות זה משהו של וואטה. כן, אז אנחנו יכולים לראות את וואטה דושה, שהיא יצאה מאיזון. אנחנו בהצפה של אוויר, יש הרוח מנשבת, והרוח המנשבת הזאת גם מלבה את האש של המחשבות, ונוצר שם איזה מעגל קסמים אכזרי. תודה. אז כן, מבחינת היוגה היא רואה בזה תנועה של וואטה. עוד תנועה שהיוגה רואה
אוי, זה נורא קטן. אולי נצליח, כן. עוד תנועה שהיוגה רואה זה שבאמת אלמנט האדמה, אם לקחנו אלמנט האוויר שהוגבר, אלמנט האדמה הוחלש. כן, הקרקע, לא סתם אומרים, הקרקע נשמטה מתחת לרגלינו, האדמה רועדת. אי ידיעה, מערערים את אלמנט האדמה שלנו. וזה עוד תכונה, אנחנו רואים הגברה של אלמנט האוויר וחלשות של אלמנט האדמה. אוקיי? שני דברים. אז את אלמנט האדמה, מן הסתם אנחנו יכולים לראות כאן בתרשים הזה, במולדהרה צ'קרה, ברצפת האגן. מין אזור שמייצג את תחושת הביטחון שלנו בעולם. כן, לא סתם כשאנחנו מפחדים, הסוגרים נפתחים, כן, אנשים משחררים צרכים כשהם נמצאים בפחד מאוד גדול. אז זה הכל קשור למולדהרה, לאותו אזור תחתון באגן. כך ש... וגם אומרים, כן, כשהאדמה, אלמנט האוויר גבוה, האדמה מתייבשת, וכשהאדמה מתייבשת יש בה סדקים, עוד דימוי מהעולם הזה של האלמנטים. כן? יש סדקים באדמה, אפשר ליפול לתוכה. אז זו ככה ראייה, אפשר להגיד יוגית, איזשהו ניתוח יוגי של המצב, של מצב של חרדה. יפה. איך אני חוזר מפה? סטופ. יס. יופי. אז אנחנו רואים את שתי האלמנטים האלה מאוד דומיננטיים. אוויר עלה למעלה, הוא משתולל, יש הצפה של אוויר, כתוצאה מזה אש מלובט, ויש המון, כן, מין אש לא צפויה כזאת, לא ברור מתי זה יתלקח, כן, אותם טריגרים, והמולדהרה הוחלשה, האלמנט האדמה הוחלש, הוא התייבש. במצבים של לחץ, קשה לחשוב בצורה יצירתית. יותר קל לחשוב בשחור ולבן. יותר קל לחשוב באני והם. יותר קל לחשוב באוטומט, ולאו דווקא מתוך בחירה. וזו אותה הרוח שמסתובבת. אוקיי. אז זיהינו כאן משהו שמתרחש מבחינה איורבדית, יוגית אפשר להגיד, מהכלים שהיוגה מכירה. וברגע שזיהינו, כבר קל יותר להבין כיצד נותנים מענה. עכשיו, מה שאמרתי אני שם בסוגריים, לא אצל כל האנשים זה נכון. יש יוצא דופן ואנחנו צריכים תמיד לפקוח עיניים ואוזניים ואת כל החושים שלנו אל מול התלמידים. בגדול, זה מה שהרבה פעמים קורה. אז אלמנט האוויר, יש לנו אקסטרה אלמנט אוויר. זאת אומרת שאנחנו צריכים למצוא דרך יעילה להרגיע את הרוח, ורוח זה דבר טוב, אוויר זה דבר טוב. אנחנו רוצים להחזיר את הרוח להיות הוריקן לרוח שנושבת בצורה מיטיבה, וגורמת לאש להיות יציבה. אז זאת אומרת שאנחנו צריכים הפחתה באלמנט האוויר. כאן אנחנו כבר נכנסים אל יוגה. מה מפחית אלמנט אוויר? איפה אנחנו רואים אוויר בגוף? עכשיו זה שלכם. You name it. בואו נהיה יצירתיים. איפה רואים אוויר בגוף? במפרקים. תודה רבה, במפרקים, נכון? שעושים ככה עם מפרק, פתאום שומעים את כל האוויר שם שיוצא. איפה עוד? מערכת העיכול. יפה, מערכת העיכול. בהחלט. לדוגמה, כשהאוויר מתייבש במערכת, כשיש הרבה רוח במערכת העיכול, מה אנחנו רואים? עצירות. נכון? כי אין שם מספיק מים, ייבשות האדמה. מערכת עיכול. עצירות זה אחד מהם. אבל רואים שינוי במערכת העיכול. יפה. מערכת העיכול, גם המעיים וגם הקיבה. נכון? יש באוויר גרפסים ומעיים, כל הגזים שלהם. איזה עוד? איברים אנחנו רואים בהם, איפה עוד רואים ביטויים של אוויר בגוף? זה יכול להתבטא... ריאות, חזירים, אולי. ריאות, זה היה מתבקש, כלי של האוויר בגוף הזה. בייסיק. כן, בייסיק. בריאות אנחנו רואים את האלמנט אוויר מאוד נוכח.
ובאמת הריאות הם דוגמה, הם גם מראה לאיך האוויר זורם לי בגוף. לכן בשעת לחץ באמת הנשימה מוגברת, שזה דוגמה לרוח המשתוללת הזאת. גם, זה הכל דברים שהם obvious, אבל חשוב להגיד אותם. רשומו כאן שרעפת. השרעפת היא באמת שריר של הנשימה, והיא קשורה לזה, למרות שהשרעפת עצמה היא לאו דווקא אלמנט אוויר. אבל השרעפת קשורה. כן, עוד מישהו רוצה להגיד? אמרתי גם בפנים, העיניים, נגיד טיקים, מצמוץ, הרבה, כל זה גם תופעה של אוויר. נכון, נכון. בעצם אמרת מערכת העצבים. מערכת העצבים קשורה לוואטה, זה נכון. שזה קשור לכל מה שדיברנו לפני. דבר חשוב מאוד, מה החוש של אלמנט האוויר? לכל אלמנט יש חוש. יש 5 אלמנטים, 5 חושים. מהו החוש של אלמנט? מגע. חוש המגע. תודה רבה. 2 נקודות לאסתר כבר. נכון, חוש המגע. חוש המגע באופן מפתיע, נכון, הרבה פעמים אומרים שזה קשור לאדמה, אבל לא, הוא קשור לאוויר. למה הוא קשור לאוויר? הדבר הראשון שאנחנו רואים זה שזה חוש פתוח. כן, אם לרגע אחד נעצור, אני בטוח שאתם מכירים את זה בתור מתרגלים, וננסה לחוש את גבולות הגוף, נעצום עיניים ונחוש את גבולות הגוף, אי אפשר באמת לזהות גבול מוחשי. מתי האור נגמר והאוויר בחוץ מתחיל. נכון? אתם יכולים לעשות את זה אפילו עכשיו. קשה להבין מתי בדיוק האור נגמר. וזה אומר שזה אלמנט, זה חוש מאוד אוורירי, כן? הוא פתוח לאוויר. ברגע שאנחנו נוגעים, כן, מזמין את כולנו אפילו לגעת, לעטוף לעצמנו את היד. כן, פתאום, ברור איפה היא נגמרת ואיפה היא מתחילה. אפשר גם לחבק את עצמנו. ברור, כן, פתאום ברור איפה הגבולות שלי. לכן אני מאוד מעודד אנשים להתחבק היום. כן, החיבוק, לא סתם, הוא מחזיר את האוויר. אז אנחנו רואים אלמנט אוויר מושפע מחוש המגע. חוש המגע הוא ביטוי של אלמנט האוויר. יפה. אז אמרנו הרבה דברים. ראוי לציין עוד משהו. ההכרה שלנו, אותו איבר פנימי, אפשר להגיד, היוגה מגדירה את ההכרה כאיבר גם, כן? היא גם אלמנט אוויר, כן? כולנו יודעים איך המחשבות יכולות לעוף להן שם בפנים ולהשתולל. ואולי אחד המאפיינים של חרדה זה שהמחשבות הן, ושל זמנים של לחץ, שהמחשבות הן בקצב היסטרי ומשתולל. אז זה ממש גם ביטוי מאוד ברור של אלמנט אוויר. איבר נוסף שקשור לאלמנט האוויר ולא ציינו, הלב. כיוון שכל האזור הזה, כן, של חזה קשור לאלמנט אוויר, אז הלב נכלל שם, והוא מתקשר לנו לאנרגיה שקוראים לה ויאנה, אנרגיה שמתפשטת בגוף, אותה תנועה גופנית, הלב תמיד בתנועה. אז זה עוד משהו ששם. אם אני אחזור רגע לצ'קרות, אז אפשר לראות את אנהת הצ'קרה, צ'קרת הלב, ממוקד בחזה, והאלמנט שלה הוא אוויר, נכון? 5 הצ'קרות התחתונות, מולדהרה, סוואדיסטנה, מניפורה, אנהתה ווישודה, כל אחת יש לה אלמנט. אז אנהתה קשורה לאלמנט האוויר. מולדהרה, לאדמה. אז נתעסק בה היום, כי אני לא ארחיב עוד בנושא, וזה לימוד שלם בפני עצמו. אוקיי, דיברנו על אלמנטים, אחלה דיון, תודה רבה על התוספת שלכם. דיברנו על מולדהרה, דיברנו על מה קורה במערכת מבחינה היורבדית. אז היורבדה ייתנו לנו כל מיני כלים היורבדיים להתמודד עם אותה סיטואציה. היוגה נותנת כלים יוגיים. אז בואו נבחן כלים יוגיים. מה יש לנו כדי להפחית אוויר, להעצים אדמה, להרגיע אש? והייתי רוצה להזכיר שזה לאו דווקא יש לנו כלי אחד. היוגה, תודה לאל, הם אוהבים שפע ומגוון, כך שנוכל, אם אנחנו מבינים את העיקרון, נוכל לייצר תרגול שיועיל גם עם לוחם לא יודע מה, בסיירת מטכ"ל, וגם לייצר תרגול עם הדודה בשדרות. נוכל לתת לכולם
מענה, כי אנחנו מבינים את העיקרון. איך מפחיתים אוויר? אז בואו נתחיל. ברגע שאני זיהיתי את האיברים שבהם האלמנטים האלה נוגעים, יש לי גישה שהיא, אפשר להגיד, יש לי גישה יעילה לאלמנט הזה. ואז השאלה היא, איזה תרגילים אני יכול להעניק לאותם איברים? מפרקים, מערכת עיכול, קיבה, ריאה, לב, הכרה. איזה כלים אני יכול לעשות, להשתמש בהם, כדי להעלות אוויר, להעלות אדמה ולהוריד אוויר. אז אני חושב, זה כבר כמעט נאמר, סיבובי מפרקים. נכון? פשוט להוציא אוויר מהמפרקים, לסובב אותם, סיבוב טוב, מוציא את הנוקשות, כן? מחמם את אלמנט האדמה, ומעלה את אלמנט מסלק אוויר ומעלה אדמה. סליחה, הייתי צריך ללכת צעד קודם. לפני שאני בכלל ניגש לתרגילים, הגישה שאיתה אנחנו מתרגלים עם אוויר עודף, עם אוויר שמשתולל. כשהאוויר משתולל, היוגה מציעה לנו מהלך מאוד מעניין. בגלל שאחד מהמאפיינים של הרוח זה שהיא לא יציבה. כן? יש לה השתנות מתמדת. אנחנו לא יכולים לגשת לתרגול בצורה יציבה. כשאני אומר יציבה, הכוונה היא, לדוגמה, תרגיל, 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 כן? כזה תרגול הוא לא תרגול לבטה, כי זה תרגול שהוא מאוד מביא אדמה מיידית כזאת, כן? תרגיל, תרגיל, תרגיל. אתה לא יכול לתרגל ככה עם וטה. זה יעצבן אותו. ומי שבאמת מכיר, אפילו בעצמנו, כשאנחנו במצב לחץ, כשאנחנו במצב חרדה, קשה לעשות הנחיות שהן כאלה, קשה לעקוב אחרי הנחיות שהן, איך להגיד זה, רגועות, בקצב אחיד. הגוף יכול לעשות וההכרה תמשיך להשתולל לה. הגישה שמציעים לנו לגשת, כשהוואטה משתוללת, לגשת בגישה של הצטרפות למהירות שלה, ואז שינוי. ואז הצטרפות, ואז שינוי. אוקיי? לדוגמה, עושים משהו מהיר, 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 ואז פתאום עושים משהו לאט, לאט, לאט. ואז עוד פעם מהיר, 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 ולאט, לאט, לאט. עכשיו, ככל שאני אתרגל בצורה הזאת, וכיוון שאני המנחה, המורה של עצמי או של אחרים, אני מייצר תרגילים מהירים, ואז קצת איטי, ואז מהר, ואז קצת יותר איטי, ואז מהר, ואז קצת יותר איטי. בדרך הזאת אני מלמד את מערכת העצבים לעשות לאט לאט את השיפט. כך שאני מצד אחד משתמש באותה לגיטימציה שאמרנו, אוקיי, אתה מהיר? בוא נעשה משהו מהיר. ובאותו אופן אני גם מוביל את המערכת, אפשר להגיד, אל אותו יישוב, אל אותה אדמה, אל אותו קרקע שאפשר לנוח ולרגע לנשום גם ברגע. אז לעיקרון הזה ביוגה, כפי שהציגו לי אותו, קוראים לו stimulation relaxation. גירוי והרפיה, עשייה והוויה. ככה שמות שנדעתי לזה בעברית. אנחנו מייצרים גירוי חזק, ואז שהייה נוכחת. אז איך שניישם את זה, שוב, זה עיקרון שאפשר ליישם אותו באין ספור דרכים. אבל כשאנחנו מתחילים לחשוב באופן הזה, אנחנו מכבדים את הצפת האוויר של התלמידים או שלי, ופועלים איתה במקום בהתנגדות אליה. מהניסיון שלי, אנחנו עושים את התנועות האלה של להצטרף למהירות הזאת, ואז עד סוף השיעור, אם אנחנו לשים את העיקרון הזה מספיק זמן, עד סוף השיעור, הרבה פעמים הקהל שלנו כבר מוכן להרפיה, כי מערכת העצבים כבר הגיעה אל אותו נחת, אל אותו קרקוע.
אז זו אחת מהגישות שאני מאוד מעודד לתרגל איתה. גם לאנשים שהם לא וטה בתקופה הזאת, זה יהיה יעיל. תעשו ניסיון, תבדקו אם זה נכון לכם. עשינו את זה בתחילת השיעור, עכשיו, מי שהיה, כשלדוגמה, כשעשינו ככה, ואז שחרור, כן? זה היה גירוי מאוד חזק, ואז שחרור מאוד עמוק. ויש אין ספור אפשרויות לעשות את זה. עוד דוגמה שעשינו את זה, שפשפנו ידיים, עשינו גירוי מאוד חזק, ואז הנחנו אותם על הפנים. שזהו גירוי מאוד רגוע ומקרקע. גם התייחסנו, כן, כשהנחנו ידיים על הפנים, לאלמנט המגע, לחוש המגע, שהוא גם מרגיע את אלמנט האוויר, ממסגר אותו בחזרה באדמה שלו. אז ככה, קווים למחשבה, למה שווה להביא, ולמה. אז אני לאו דווקא רוצה למסגר אותנו בתרגילים, אלא דווקא לפתוח את הראש, לאיך אני מייצר מענה לאוויר משתולל, אש משתוללת ואדמה יבשה ומעורערת וסדוקה. אוקיי. אז דיברנו כלי ראשון, לגיטימציה. כלי שהוא, כן, הוא חלק מההצטרפות הזאת. כלי שני, stimulation, relaxation, הצטרפות והובלה, עשייה והוויה. לעבור כל הזמן בין הקצוות האלה, עם הרחבה איטית וכמעט סמויה לכיוון הרגיעה. זי, אתה יכול רגע לחזור עוד פעם, אמרת מה היה הראשון? הראשון היה פשוט לגיטימציה למה שיש במרחב כרגע. יכול להיות שהתלמיד שלנו, התלמידים שלנו, לא יראו שום סימן של רגיעה כל השיעור. And it's fine. Let them be. סוואמי סטיאננדה, עליו השלום, שהביא את היוגה נידרה, את ההרפאיה העמוקה, הביא אותה להכרה שלנו, לתרגול שלנו. אז הוא יום אחד נקרא בארצות הברית להנחות לאסירים בכלא את היוגה נידרה שלו, את ההרפאיה העמוקה. מי שלא מכיר, 45 דקות של הרפאיה עמוקה מונחת בצורה יפיפייה. והוא יצא מהסשן, והוא אמר שכל האנשים לאורך כל ההרפאיה, כל הזמן גירדו בראש, זזו, השתוללו לו לאורך כל ההרפאיה. והוא סיים את הסשן עם תחושה של, טוב, כנראה שזה לא מתאים פה. כנראה זה לא בשבילהם, הם צריכים דברים אחרים. והוא עם תחושה של כישלון מסוים. ובסוף הסשן כולם באו ופשוט חיבקו אותו ובחו, ואמרו לו תודה שנתן להם כזאת הרפאיה עמוקה, וכזה זמן של נחת. והוא אומר, באותו הרגע הבנתי. הרעיון שיש לי על איך נראית ההרפאיה אצל אחרים, ואיך נראה הרווחה הזאת, זה רעיון שאני צריך להניח בצד. תן להם להיות. אתה לא יודע מה עובר בפנים אצל בן אדם, ויכול להיות כרגע קורה דברים נהדרים, אפילו שהם בחוץ אליו דווקא נראה ככה. אז 100% לגיטימציה, זה היה הראשון. העבודה עם stimulation, relaxation, עשייה והוויה, עם הובלה עדינה לכיוון ההרפאיה, הקרקוע, ההווה. כן, יפה. אז דיברנו על גישה, עכשיו אפשר לדבר גם על תרגילים. אז התחלתי לציין את זה שאנחנו רוצים לסלק אוויר, ואיזה תרגילים יסלקו לי אוויר. אז דיברנו על זה שהאוויר במפרקים, סיבובי מפרקים. בואו נעשה רגע, רק בשביל להרגיש את זה, נשב, שבו רגע בניחותא, נסובב את הצוואר, עוד איבר שיש בו כמה מפרקים ואפשר להניע אותו. גם קשור גם איכשהו לאלמנט הוואטה, אוויר שנמצא עובר דרך הוושע, דרך קנה הנשימה. נוריד את הסנטר לחזה, אפשר בעיניים עצומות או פקוחות, נבצע סיבובי צוואר, אוזן לכתף ימין, צוואר למעלה, פנים למעלה, אוזן לכתף שמאל וראש למטה. נלך בסכמה הזאת, נסובב את הראש כמה וכמה פעמים.
תשומת לב בגרון, בתחושה. אפשר לעשות את זה עם עיניים עצומות רק כדי להרגיש יותר את כל השרירים וכל הניואנסים שזזים לנו בתוך הצוואר, ואפשר גם בפקוחות אם בא לכם. תנסו לסנכרן את הנשימה ביחד עם התנועה. ויצרו תנועה איטית, תנועה נעימה. יופי. כעת תגבירו מעט את המהירות, עדיין עם תשומת לב, עדיין עם עדינות, ומהירות קצת יותר מהירה. הנשימה מצטרפת. אולי קצת יותר. ולאט לאט ניתן למהירות לשכוח ולסנטר להגיע אל המרכז. נחליף כיוון. נתחיל לאט. שמתם לב שינוי מהירות. נתחיל לאט. נסובב את הראש, תשומת לב בתחושות השונות. וזה גם נחמד לסובב קצת את הראש, לתת לכל מה שיש בראש קצת להירגע. ואולי קצת יותר. נסובב את הראש קצת יותר מהר, קצת יותר נוכח, אנרגיה בראש. ומגיע אל המרכז בעדינות. נזקוף את הראש. ניקח נשימה טובה אל הצוואר. נשיפה טובה מהצוואר, ולרגע אחד רק נשים לב מה מתרחש כרגע בצוואר. מה אני יכול לזהות? האם אני יכול לזהות איזשהו נמלול, איזשהו התעוררות? יכול להיות שהתאים של הצוואר רוקדים. מה קורה שם? יופי. נפקח עיניים ונחזור לכאן. תודה רבה. אז כן, מה קרה שם? עשינו סטימולציה, שיחקנו עם מהירויות, כל הזמן החזרנו את תשומת הלב לעבודה, כן? כי אוויר, הכרה, תשומת לב, כל הזמן מקרקע אותה אל רגע ההווה. אז תנועה עם מהירויות משתנות, עם תשומת לב שכל הזמן מקורקע, עם נשימה שביחד עם התנועה, נגעתי בכל כך הרבה מהאלמנטים שדיברנו עליהם. ואז אחרי שזה, עשינו איזה קרשנדו של הדבר, רגע של שקט. ופתאום ברגע הזה, מעניין לשמוע בקהל, אני יודע, אנחנו לא באמצע שיעור כזה של יוגה ויש את כל התדר שצריך, אבל מעניין, האם היה לזה איזושהי השפעה על מערכת העצבים שלכם, אפילו בקטנה. אם יכולתם לחוש שההצטרפות הזאת, ואז ההובלה לעבר רגע של התבוננות, יצר משהו שם. יכול להיות שלא, יכול להיות שברגע זה לא מדויק. אבל לשים לב אם כן, זה מה שאנחנו מכוונים ממנו. שימו לב שברגע של העצירה, אחד, לא ציינתי חוויה ספציפית, אלא נתתי שוב לגיטימציה לכל דבר. שימו לב מה קורה בצוואר, כל דבר יכול לקרות. כן? לא חיפשתי רוגע ספציפי, נמלול ספציפי שיקרה, אנרגיה שמתפוצצת ומעלה לנו את הקונדליני. לא, רק חיפשתי מה עכשיו קורה, את החיבור הזה לרגע ההווה. כן, קרקוע של ההכרה. זה עוזר, זה מהדהד, מעניין לשמוע רגע. אתם שקטים? מעניין אם אתם עדיין שם. אוקיי, יש לי עוד רבע שעה לשידור. כן, חוויה מאוד מוזרה, הזומים האלה. כן, אני פה שי. זה מהדהד וזה קצת מרגיע ומשחרר, אבל אני כבר כל השיחה עושה סיבובים דפקים לבד. תודה, תמשיכי ככה. תודה רבה. אני פה, אני פשוט לא על זה. לא, מעולה. הרוב לא על מצלמה, אבל זה דווקא טוב. זה אומר שאתם עמוק בפנים. יופי. אז אפשר לקחת את העיקרון הזה ולעבור איתו בכל דרך. עכשיו, שוב, זה לא משנה מאיזה זרם אתם מתרגלים ואיזה תרגילים אתם יותר מכירים ואיזה פחות. נסו לזהות איזה תרגילים מייצרים את השחרור הזה במפרקים ויישמו אותם.
אפשר גם להמציא, כן? מה יסובב לי את המפרק הזה? מה יסובב לי את המפרק הזה? כן, עצם המחקר הזה כבר יעשה. אוקיי, אז דיברנו על סיבובי מפרקים. יפה. מה עוד? איזה עוד תרגילים יכולים להפחית לנו אוויר, לשחרר לנו אוויר, להביא את האוויר למצב של רגיעה, את האש למצב של רגיעה, ולהעלות אדמה. יאללה, בואו נשמע קצת מחוכמת הקהל. כאילו, אני יכול להביא אינסוף, אבל לא שגם לכם יש. כפיפות קדימה, רשמה נועם. יפה. יהיה איזה תרגיל של קפיצות או ניעור של הגוף. תודה רבה. נכון, קפיצות וניעור מצטרפות לי לאותו וטה קופצנית, ורגע אחרי זה, חשוב לציין, אחרי קפיצות, רגע של, עכשיו, כמו שעשינו לפני רגע, יושבים, עומדים, יושבים, מה עכשיו קורה? איפה זה קורה לי בגוף? חיבור להווה, כן? עשייה והוויה. תודה רבה. כן, אז קפיצות, ניעורים, ריקודים, תשליך מה שנקרא. יפה. נועם רשמה כפיפות קדימה. נכון מאוד. כפיפות קדימה זה כבר ידע שלאו דווקא התכוונתי להביא, אבל תודה. בעצם האש, מרכז האש נמצא בקיבה. כפיפות קדימה מנמיכות את האש ומוציאה אוויר מהאש, מהקיבה. אז כפיפות קדימה בהחלט, תרגילים טובים. הרבה אנשים גם מעידים על איזשהו גוש בבטן. זה ממש משהו שאני שומע מהמון אנשים. גוש בבטן שמסתובב איתם, כן, כפיפות קדימה זה גם טוב, מניע אנרגיה שם. תנוחות הפוכות, סטו בנדה. הפוכות את מתכוונת הפוכות, כלומר, כמו עמידת ראש ונר, או הפוכות פותחות חזה? כן, אוקיי, כן, נכון, תנוחות הפוכות בהחלט מגרות את עצב הווגוס ומביאות שטיפה טובה, נכון? תנוחות הפוכות אכן טובות, אם אפשר לבצע. אבל אני רוצה רגע לשאול לגבי התנוחות ההפוכות, כי הן בעצם גם יכולות להעלות את הוואטה. בעצם המון מהאנרגיה עולה לראש. נכון. לא מקרקעות. נכון. שוב, זו שאלה. אין איזה חוק אחד שאפשר להגיד על מה צריך לעשות ומה לא, וזה בהחלט טוב לחקור את זה, ולבדוק מה נכון לי ולקבוצה וכדומה. אבל כן, מה שזה עושה זה שתף לנו את המוח בהרבה דם. וכל מערכת ייצור ההורמונים קשורה במוח. אז שוב, זה לבדוק אצל האדם, אצל המתרגל, האם זה נכון או לא. אז פרניאמה, שינוי. יפה, נדבר על נשימות בהמשך, כי פרניאמה יכולה להביא הרבה תוצאות, נכון? היא יכולה או להעלות את האש או להוריד אותה, אז שווה לבדוק איזו פרניאמה, ננסה להגיע בזה. תפיחות על הגוף, תודה רבה לאורנה. נכון, כי אם דיברנו על זה שכל דבר שקשור לאור, שפשופים, ההנהגה הזה של הידיים והזריקה, הנענוע של האוזניים, כן, והמילול, כל דבר שמחזיר אותי לנוכחות בגוף, בכלל זה משהו מעניין. יש מורה שאני מאוד אוהב, קוראים לו רם, שמעודד לתרגל, אם נגיד אני נכנס לאיזושהי תנוחה, ואז לקחת את היד ורק לבדוק איפה האיבר שלי נמצא. זה מחדד דבר שנקרא פרופריופספציה, או איפה האיברים שלי נמצאים, אבל גם זה גם מחזיר לאלמנט האדמה, מקרקע את האוויר. אז כן, תודה. Yes, what else? רק רציתי להגיד לגבי התפיחות, שממש כדאי לתת לזה משמעות, זמן ארוך יותר, ממש על האזור בית החזה, על האזור של הלב, האזור, אפילו על הבטן, באזור של הטבור, מאוד מאוד משמעותי, שמתי לב. תודה על זה. כן, לגמרי. יופי, כיף לשמוע מהמחקרים שלכם. אתם מוזמנים לרשום לי עוד, בגלל שאין לי עוד הרבה זמן ואני רוצה לתת כמה שיותר, אז אני אזרוק כל מיני דברים שקשורים למה שדיברנו. אוקיי. אז, שכחנו לציין, אדמה שווה שלד, נכון? אחד מהמיצגים של אדמה
שווה שלד. לכן כל דבר שמחבר אותי למערכת השלד, גם מן הסתם כל היוגה, שאי אפשר לעשות משהו בלי השלד, אבל דברים, גם עבודה מול הדחיסות הזאת של השלד, גם מייצרת, מעלה את האדמה. כן, דרך אחת להעלות אדמה. תנוחות שדוחסות עצם. אוקיי, עוד קצת על סילוק אוויר. פאבן מוקטה, קלאסי, זה השם, סילוק אוויר. עוד על סילוק אוויר, דיברנו על שחרורי מפרקים. פאבן מוקטה, מי שלא מכיר, ההבאה של הברך אל יצירת לחץ על המעיים בעצם, דרך ההבאה של הברך אל בית החזה. יש כל מיני גרסאות לפאבן מוקטה וזו אחת מהן. אבל בכלליות, תנוחות שיוצרות לחץ על המעי כדי לעזור לו להשתחרר. אפילו התנוחה שבה אנחנו באמצע ברכה לשמש, אנחנו עם רגל אחת קדימה, כן, ננסה לצד את זה ככה באצבעות, כן. קוראים לה רוכב הסוס, השווינית שלנו. גם דוגמה תנוחה שמייצרת לחץ קל על המעי. תנוחות נוספות או תרגילים נוספים. בכלליות, כן, כמו שעשינו בהתחלה, תרגילים שמייצרים איזשהו קיבוץ ואז הרפאיה, גם משחררים הרבה אוויר מהמערכת, כמו שעשינו בהתחלה. מתח חזק, גירוי חזק של מתח, לדוגמה, אם אנחנו לוקחים את הצוואר והתרגיל הזה, כן, שעושים, פתאום מרגישים את המתח בשריר הזה ונושמים דרך המתח. כעיקרון מתח חזק גם משחרר ואטה. רגע, אני אפקס עוד את המחשבה שלי. כן, תנוחות שמניעות את השלד, את השדרה, סליחה, בכל ששת הכיוונים. קדימה, אחורה, פיתול ולטרל, צדדים, בצורה דינמית. כן, אז החל מהפיתולים האלה בעמידה שאנחנו תלק, או נגיד כפיפה למעלה, כפיפה למטה, כפיפה למעלה, כפיפה למטה, או חתול, או כל זה, תרגילים בסגנון הזה שמניעים בצורה דינמית בששת כיווני השדרה, משחררים את אותה, כן, נוקשות של השדרה, מערכת העצבים שנמצאת על השדרה, הכל קשור לאלמנט האוויר ומשחרר אותו. וואו, יש לי כל כך הרבה מה להגיד. לא דיברנו גם על בלוטת האנדרנל, ואיזה תרגילים ישפיעו על בלוטת האנדרנל. בלוטת האנדרנל, שנמצאת מעל הכליות, היא הראשונה שמשחררת הורמונים של אנדרנלין. ואישית, זה לפעמים כל כך, לפעמים מספיק שמישהו יגיד איזה מילה מהדברים שקורים עכשיו וברוש משתחרר קצת אנדרנלין. אז איזה תרגילים יכולים להשפיע על בלוטת האנדרנל? מחרשה? נכון, משפיע בעדינות. מה עם פיתולים? פיתולים, נכון. תודה רבה. אוקיי. מנדוקאסנה. מנדוקאסנה, מי שלא מכיר, אם לא תחקרו, מאוד ממליץ עליה בתקופה הזאת למי שיכול ולמי שמכיר. זו תנוחה שבה אנחנו מניחים את הידיים בצורה הזאת על הבטן, והרגליים בווג'ראסנה, בישיבה יפנית אפשר לקרוא לזה, ואז אנחנו מתכופפים על הידיים בעזרת כפיפה קדימה על הידיים, כך שנוצר לחץ על הבטן שמשפיע על האזור הזה של האנדרנל, וזה גם קשור קצת לגוש הזה בבטן שאנשים מדווחים. אז זה לדוגמה, יש עוד תרגילים, אבל זה אחד מהיעילים. עוד תרגילים שמשחררים אוויר. אז דיברנו על כפיפות קדימה, נכון? דיברנו על תנועה בשדרה, דיברנו על סיבובי מפרקים.
יציבה, כלומר תרגילים שמאתגרים את מערכת היציבה, הם תרגילים שקוראים לאוויר להתמרכז. עץ, כל תרגיל שיש בו איזשהו שילוב של יציבה ואתגר מול היציבה. כל אדם והרמה שלו והיכולת שלו, יש אין ספור תרגילים. אבל נכון, קשה לנו לחשוב כשאנחנו מתייצבים על רגל אחת. זה פשוט קשה לחשוב. זה אומר שהאוויר ממש מוסגר, נקלע במקום אחד. אז תרגילים שמשלבים יציבה, אחלה. גם, משפיע מאוד על אלמנט האוויר ועל האדמה, כי יציבה דורשת ממני להתחבר לנקודות שבהן אני נוגע באדמה. אוקיי. אני אעבור אלמנט האדמה. אז באמת, אם אני רוצה, אם זה כבר לקח אותי לשם, אלמנט האדמה, דיברנו על עצמות, דיברנו על, עכשיו הזכרתי, זה פשוט להתחבר לתחושה של האדמה. החל מהמגע של הרגליים, דרך כל הנקודות שבהן אני נוגע באדמה, מחבר אותי לאדמה. עבודה מול דחיסות, כמו תרגילים כמו בפלנק, בדנדה אסנה. נותנים את התחושה הזאת של מוצקות. עכשיו, בהרבה תרגילים ביוגה יש העלאה של האש, צריך להיזהר עם זה, לשים לב כמה נכון לקבוצה שלי. כן, כמו בפלנק, בדנדה אסנה, שהוא מעלה אש. מה עוד ייתן לי את המולה דהרה, את העלאה של אלמנט האדמה? לוחמים? לוחמים הם יותר קשורים לאלמנט האש, למרות שבאמת יש להם רגליים יציבות, אבל הם מעלים מאוד אש. שאלה, לוחמים, כאילו, אין שום תרגיל שאני בכוונה אומר, בואו נוציא אותו, כי בסוף יוגה זה על איזון, וגם לתת מזה וגם מזה זה טוב, אבל זה לאו דווקא נכנס לנו בסכמה הזאת. אולי אוטנסנה, פרסריטה, כל התנוחות האלה שהן מצד אחד הן מביאות אנרגיה לרגליים, מצד שני הן כן משחררות משהו את האוויר. תודה רבה. עובדות על האנדרנל, בגלל הכפיפה, כל שתי אלה. תודה רבה, נכון. יפה, בהחלט מעודד אלמנט אדמה. כל התנוחות שבהם האגן, רצפת האגן, נמצאת על הרצפה. יש הרבה תנוחות כאלה. נכון, החל מפרפרים והווריאציות שלהם, פסצ'ימוטנסנה, אפילו פשוט להניח את האגן על האדמה ולנשום. לנשום לשם, למולה דהרה, לרצפת האגן. תרגילים שמקבצים אוספים את הסוגרים ומשחררים אותם, כל הבנדות והמודרות למיניהם. גם נותן לנו, שוב, אני לא נכנס לתרגילים ספציפיים כי היריעה רחבה, אבל אני נותן לכם כיוון של תרגילים שאולי אתם מכירים אחד שעושה את זה. וזה טוב, קחו את האחד שאתם מכירים טוב ותעשו אותו. אוקיי. מה עוד מעלה לנו אדמה? אני אחזק את האדמה. סקווט, כובסת, מה שנקרא בעברית. כיסא, אוטקטה אסנה. למרות שהוא גם מעלה אש, אז שים לב, בדיוק. אפילו פשוט לעמוד ולהוריד את תשומת הלב אל כפות הרגליים ולשים לב לתחושה שם. אפילו זה בפשטות. האדמה היא פשוטה. אוקיי. אז נהיה כבר 12, ואני אעמוד בזמנים. תנוחת העוצמה, מה זה תנוחת העוצמה? אני לא מכיר. אבל אני לקחתי, זה נשמע טוב. יש גם דיבור על פרניאמה שהייתי שמח לעשות, אבל באמת כבר זה קצרה היריעה. שוב נגיד שהצטרפות והובלה זה גם משהו שיוביל אותי שם. אני יכול להתחיל עם קפלה בהתי שמסלק אוויר, אמנם הוא מעלה אש, אבל הוא יכול להתאים כאן כהתחלה מהירה. עם קפלה בהתי, מי שמכיר, אותו הוצאה כסובה של אוויר. ואולי לעבור מקפלה בהתי מהירה לקפלה בהתי איטית, ואז לזמן של התבוננות.
ואז פרניאמה שמדגישה נשיפה, נכון? נשיפה קשורה לאדמה כי היא יורדת למטה. אז איזה פרניאמה שאתם מכירים שהדגש הוא על הנשיפה? זה ככה נגיעה קטנה על פרניאמה. שווסנה לטובת האדמה ובכלל. יפה, הגעת לדבר האחרון. שווסנה זו באמת שאלה. אם האדם שמולי, או אני, נמצא לקראת סוף השיעור, לקראת השווסנה, עדיין במצב שבו יש רמה גבוהה של עוררות ותזזיתיות, לאו דווקא שווסנה יהיה הדבר המועיל, כי לדוגמה ככל שאנחנו מתקרבים למעגל ראשון, אנשים שיצאו מהמסיבה או מהעוטף, ועד לכאלה שחוו טילים ממדים וכדומה, הרבה פעמים עצירות של שווסנה ישר מביא את הדריכות הזאת. אז לפעמים שווה לדלג עם קהל כזה על שווסנה ואולי ללכת דווקא לתפילה, או לאיזה משהו שאפשר לעשות שהוא פעילות כאילו מופנמת אבל שהיא אקטיבית. מצד שני, אנשים מאוד יודו לנו אם נייצר שווסנה שאכן הרפאיה מתרחשת בה. ובאמת בשווסנה שווה להדגיש את האדמה. שווסנה שבה נגיד עוברים על הנקודות שבהם הגוף נוגע באדמה, או בכלל סריקת איברים. שווסנה אקטיבית אפשר לקרוא לזה. כן, שווסנה שבה אני מנחה את ההכרה למקומות מסוימים בגוף. אז זה ככה על שווסנה שווה להגיד. יש עוד מלא טכניקות גם בשווסנה שאפשר ליישם, אבל ככה על קצה המזלג לקראת הסוף. אמרנו הרבה. אני מקווה שמשהו מהכלים האלה מהדהד ונותן איזה אופק לאיך שווה לפתח תרגול. זה כמובן לא איזה תרופת פלא, אלא זה מזמין את המחקר שלנו ואת הסקרנות שלנו והחמלה, גם אל מול התלמידים ואל עצמנו. איזושהי שאלה לקראת הסוף? משהו שאולי רוצים שאני אדגיש ממה שאמרתי? שאלה, אנלומה וילומה זה משהו שיכול להבזן? אנלומה וילומה, את מתכוונת לתרגיל הזה? כן. כן, הוא בהחלט מאזן את מערכת העצבים, וזה אחלה תרגיל לעשות. שוב, לשים לב, יש אנשים בגלל העוררות יתר שזה יעצבן אותם, כל הספירות האלה, ויש כאלה שזה יבוא להם טוב, אז לשים לב איפה המתרגלים שלי נמצאים. אבל בכלליות תרגיל נהדר. כמובן איזה וריאציה שווה לחשוב על הזאת שכן שהנשיפה היא ארוכה. אפשר גם לעשות רק צ'נדרלומה וילומה, רק נשימה דרך מחיר שמאל שמעודד חזרה למצב של רגיעה והפנמה. אז גם לאו דווקא אנלומה וילומה אלא צ'נדרלומה וילומה, נשימה דרך מחיר שמאל. כן, עוד שאלות? כאילו זו דעתי. תודה. תודה על הכל. תודה רבה שי. תודה שי. המון. תודה. תודה רבה. תודה יקרות. אז רציתי להגיד דבר אחרון. עלה לי רעיון שבוע, כאילו אני לא יודע מה איתכם, אצלי המון מהלוז התפנה. אם מעניין אתכם שאני אפרט יותר, אין לי בעיה לעשות עוד זום או שניים שבה אני ממש נכנס לתרגילים כזה, תרשמו לי בפרטים, זה משהו שאתם רוצים ואז אני אדע לעשות עוד מזה. אם לא, אני אחשוב על עוד רעיונות לזומים, או מוזמנים גם לשלוח לי צרכים ודברים שהייתם רוצים זומים עליהם. אז תודה שנתתם לי את הזכות לשתף ולהעניק. היום נסיים בנמסטה. מי ייתן והתרגול הזה ישלח אדוות של טוב, יביא נחת ורווחה אל כל היצורים באשר הם, ירבה טוב בעולם ויחזיר אותנו לבחירה ופעולה מודעת. אמן. אמן. תודה שי. תודה רבה. תודה. להתראות. תודה שי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה שי. תמרי, גם את כאן. תודה רבה.
תודה. תודה רבה. תודה לכולם. תודה רבה, שי. תודה לעדי על זאת הזום. אני זיוי, ואני לא מצליחה להפעיל את המצלמה, ואני רוצה להגיד שברור שאנחנו רוצים המשך של התרגול המעמיק הזה, של כל מה שתחפוץ לתת, אנחנו בתקווה שאני אהיה פנויה שוב לקבל בשמחה. תודה, מעריך את המילים האלה. תודה רבה. והצניעות ועל הכל.